מסכת מעילה דף כף א', אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף כף א' עמוד א', במשנה הראשונה למעלה בשורה השנייה, אמר לו הבא לי מן החלון ומן הדלוסקמה. שורה נלמד לנשמת אברהם בן סימול ואברהם נשיא בן אסתר, רוח השם תנחם בגן עדן. וגם כן מיכאל בן אברהם, וכמובן שבדלו לחיים ארוכים, דוד אוריאל, זיבור ארגון לדוד אוריאל בן שרה, חגי בן מלכה ויהודה במחנה דבורה, זיווי ארגון בקרוב. אומרת המשנה, אמר לו, הבא לי מן החלון או מן הדלוסקמה, והביא לו. אף על פי שאמר בעל הבית לא היה בליבי אלא מזה והביא מזה, הבעל הבית מעל. כוונה היא כזאת. בעל הבית אומר לשליח שלו, תביא לי בבקשה מהחלון. או תביא לי מהדלוסקמה. מסביר על זה תוספות. שהיו הרבה חלונות והיה הרבה דלוסקמאות. עכשיו, אמרתי לו, תביא מהחלון, הביא מהחלון. אבל אמרתי, שמע, לא התכוונתי מהחלון הזה, התכוונתי מהחלון השני. או, תביא מהדלוסקמה. הביא מהדלוסקמה, אבל לא התכוונתי מהדלוסקמה הזאת. מהדלוסקמה הזאת, דברים שבלב אינם דברים. הרמב"ם אומר, לא. שמדובר שהבן אדם אמר, תביא מהחלון, וכשהבאת לי איזה, אוי, אני התכוונתי שתביא לי מהדלוסקמה. וכן להפך אותו דבר, שגם בזה, אז אנחנו אומרים דברים שבלב אינם דברים. אבל מה הדין? אמר לו, אבל אם אמר לו, הבא לי מן החלון והביא לו מן הדלוסקמה, או מן הדלוסקמה והביא לו מן החלון, השליח מעל. אבל ברגע שהוא אמר לו, תביא מהחלון ומה הדלוסקמה, או להפך, וזה השליח מעל, כי לא נעשה, יש לו חודו של בעל הבית. עכשיו, עוד דבר אחד. בן אדם לקח פרוטה של הקדש, ושנתן את זה, שלח ביד חייר שוטה וקטן. הוא שלח את זה ביד חייר שוטה וקטן, את הפרוטה שקנו בננות בחנות. אם עשו שליחותו, בעל הבית מעל. אם עשו את השליחות שלו, הכוונה, אמר להם, תקנו בננות, והלכו קנו בננות, אז באמת, בזה בעל הבית מעל. למה? כי הם עשו שליחותו. אבל לא עשו שליחותו. אם הוא לא עשו את השליחות שלו, הכוונה, אמר להם, תקנו בננות, הלכו קנו תפוחים. כולם בשוגג פה. אומרת המשנה, וזה חנווני מעל. מה הכוונה? בזה הבעל הבית לא מעל, למה? כי לא נעשה שליחותו. חייר שוטה וקטן לא מעל, למה? כי אין להם דעת. אבל החנווני, מה הכוונה חנווני מעל? החנווני מעל לא כשקיבל את הכסף, אלא כשהוא לוקח את הכסף וזה ומוציא את זה הלאה, רק אז הוא מעל. כי כשהוא קיבל את הכסף, הוא קיבל את הכסף מהחייר שוטה וקטן. עכשיו, מה הדין אם שלח ביד פיקח? עכשיו, בעל הבית שלח ביד בן אדם נורמלי את הכסף. אמר, תקנה לי תפחי עץ. ובאותו רגע שהוא נתן את זה לפיקח והפיקח הלך, פתאום הוא נזכר שהכסף הזה לקחת את דמוק, זה כסף של הקדש. עכשיו הוא נזכר, אז הוא כבר לא מעל. למה? כי זה במזיד, לא שוגג. אומר, שלח ביד פיקח ונזכר עד שלא הגיע אצל חנווני. חנווני מעל איך שיוציא. אם הוא שלח ביד פיקח וגם הוא נזכר לפני שהגיע לחנווני, עכשיו הוא נתן את זה לחנווני הפיקח, ואז עכשיו בעל הבית לא מעל, כי זה היה במזיד. השליח לא מעל, כי הוא עשה שליחותו של בעל הבית. אז עכשיו כסף של הקדש נמצא בידיים של החנווני, זה עדיין לא יצא לחולין. כשהוא מוציא את זה החוצה, מוציא את זה לחולין ושוגג, אז הוא מעל. כיצד יעשה? עכשיו, מה קורה עם בעל הבית? שלח, נתן פרוטה, נתן כסף לפיקח, שלח אותו לחנווני. פתאום נזכר, וואי, הפרוטה הזאת היא של הקדש, והוא לא רוצה שיקשל במעילה. כיצד יעשה? נוטל פרוטה או כלי. הוא לוקח או פרוטה או כלי, ואומר, פרוטה של הקדש בכל מקום שהוא, מחולה לזה. שההקדש נבדה בכסף שווה כסף. אפילו נתתי לו 100 דולר. אני לוקח פרוטה ואני אומר, איפה שנמצא הכסף של הקדש, הכל יהיה מחולה לפרוטה הזאת או על הכלי הזה, ואז הפרוטה הזאת יוצאת לחולין, וזה עובר לכאן, ואנחנו אמרנו, הקדש נבדה, אפילו הקדש שמה, הקדש נבדה בכסף ושווה כסף. ובזה הקדש נבדה לגמרי. אומרת הגמרא, עכשיו אנחנו אמרנו שבן אדם אמר, הבא לי מן החלון או מן הדלוסקמה והביא לו, ואף הפי שאמר לו בעל הבית לא היה בליבי אלא מזה, והביא לו מזה, בעל הבית בכל אופן מה? שואלת הגמרא, מהי כמש מלן, מה ללמד אותנו? אומרת הגמרא, הוא בא ללמד אותנו דברים שבלב אינם דברים. בא להגיד לנו שדברים שבלב לא נקראים דברים. אנחנו מתייחסים לבן אדם אחרי מה שהוא אמר. לא אחרי מה שהוא חשב. דבר ראשון, שילח ביד חייר שוטה וקטן. אז אם עשו שלוחותו, בעל הבית מעל.
לא עשו שליחותו, החנווני מעל כשיוציא. אומרת הגמרא, ועליו בני שליחותה נינו. שואלת הגמרא, מה אתה רוצה להגיד לי? הרי אחרי שוטה וקטן, הם לא בני שליחות. אז למה אנחנו אומרים שבעל הבית מעל מי שיעשו שליחותו? הרי הם לא ראויים להיות שליחים. אומרת הגמרא, אמר רב אלעזר, עשו כמעתן של זיתים. הכוונה עשו את זה אחרי שוטה וקטן כמו הדין של מעתן של זיתים. מעתן של זיתים זה כלי של זיתים ששמים את זה כדי שהזיתים ככה יתרקחו. דתנן, המשנה אומרת ככה. הזיתים ממתי מקבלים תומה? ממתי הזיתים מקבלים תומה? אומרת הגמרא, משיזיעו זיעת המעתן. הכוונה היא ככה. אנחנו יודעים שכל דבר שיוצא ממנו משקה לרצון של בעל הבית, אז המשקה הזה הוא מכשיר את הזיתים לקבל תומה. אם אני כתבתי תפוח מהעץ, ונגע בזה שרץ, או נגע בזה מת, או נגע בזה תממת, לא נטמע. למה לא נטמע? כי עדיין לא ניתן על זה מים. מה קורה אם נשפח על זה דלי של מים, והוא אומר, אוי, לא רציתי שישפר דלי של מים, זה לא נחשב. למה? כי נאמר, כי ייתן כתוב, ואנחנו קוראים כי יותן, יש לנו קריב וכתיב, ואנחנו אומרים זה כי ייתן, כי יותן, כי יותן, דומי ידי כי ייתן. מה? כי ייתן לרצונו, בדעתו, אף כי ייתן לדעתו. אבל אם היה כאן לדעתי, היה לי דעה, שמחתי שהמים נגעו בזה, באופן אוטומטי, אנחנו אומרים שזה מכשיר לקבל תומה, ועכשיו אם נוגע בזה שרת זה מקבל תומה. אותו דבר גם כן כאן. הזיתים האלה, תלשתי אותם, וברגע ששמתי אותו בקופה, הכוונה קופה זה הכוונה הסלסלאות שאני, אחרי שאני מוסק את הזיתים, דיינו, זה הכתיפה של הזיתים, אני מוסק, שמתי בזה סלסלאות, זה הקופות, זה עדיין לא מקבל תומה. למה? כי כשיוצא המיץ שבתוך הקופה, אני לא רוצה את זה, כי זה הולך לאיבוד. אבל כשאני שם את זה בתוך המעתן, כשיוצא המיץ, זה לרצוני, מכיוון זה לרצוני, אז זה מכשיר לקבל תומה. אז דתנן, אז זה בעצם, זה עשה את השליחות שלי, את מה שאני רוצה. דתנן, הזיתים, אם אתם מקבלים תומה, משיזיעו זיעת המעתן. מהרגע שיהיה להם זיעה של המעתן. ולא זיעת הקופה. אבל לא זיעת הקופה. כמו שאנחנו אמרנו, קופה זה לא לרצונו, ומעתן זה כן לרצונו. רבי יוחנן אמר, אז אם כן, זה רבי יוחנן, זה כבר תירוץ חדש. אם כן, יוצא לנו מכאן ככה. זה כמו שהאם נעשה רצונו או לא נעשה רצונו. ואותו דבר גם כן כאן. נכון שאחרי שוטה וקטן אין להם די שליחות. לא יכול לשלוח גט ביד חורש שוטה וקטן. אין די שליחות. אבל הם, בגבי מעילה, צריך שיעשה רצונו. וכאן, עשה רצוני, מה אתה רוצה? רבי יוחנן אמר, כאותה שנים נותנו על גבי הקוף והוליכו, או על גבי הפיל והוליכו. אני בדי רבי יוחנן אומר, לומד את זה במקום אחר. אנחנו אומרים שאם בן אדם עושה עירוב. מה זה עירוב? עירוב התחומים. הרי בעירוב מה אני עושה? אני הולך ומותר לי לצאת 2,000 אמה מהעיר. עכשיו, כשאני רוצה לצאת 4,000 אמה מאותו עיר, אז מה אני עושה? אני מגיע 2,000 אמה מאותו עיר ושם שם מזון שתי סעודות, ואז כביכול אני יושן פה, אני נמצא פה, ואז כביכול אני לא שובט בעיר, אלא אני שובט פה. אני חוזר הביתה, 2,000 אמה, ואז אני מגיע ביום טוב, או בשבת, ואני בא עד המקום של העירוב, אוכל את העירוב, ממשיך הלאה. זה כאילו הבית שלי מכאן ולאבא. עכשיו, אני יכול לשים את זה בעצמי, או על ידי שליח. אומרת המשנה, ראינו, נתנו על גבי הקוף והוליכו, או על גבי הפיל והוליכו, הרי זה עירוב. למה? על בקעב דה שליחותה. החינם איתה ודה שליחותו. זאת אומרת, בעצם לא מסתכלים לגבי דין שליחות פה. מסתכלים, האם אני העברתי את הבית שלי עם מסעית, תגיד לי, לא עבר שליחות? מה אתה רוצה? עכשיו המסעית העבירה את הבית ממקום א' למקום ב', הנה נעשה שליחותו. ראינו במשנה שלח ביד פיקח, אז אמרנו ככה, שאם הוא שלח ביד פיקח, ואם הוא נזכר עד שלא הגיע אצל חנווני, חנווני מעל. רגע, רגע. אם הוא נזכר עד שלא הגיע אצל חנווני, למה תגיד לחנווני מעל? תגיד שהפיקח עצמו ימעל. כי הרי הפיקח מוציא את זה מהקדש לחולין. אומרת הגמרא, ואף אגב דלא יתקר שליח? מה, גם אם אתה רוצה להגיד לי שנזכר בעל הבית והשליח לא נזכר, אז השליח לא מעל, רק הבעל, החנווני מעל, והרמינו, ואנחנו ראינו מקום אחר לגמרי, כתוב נזכר בעל הבית ולא נזכר שליח, שליח מעל, שאם נזכר בעל הבית ולא נזכר שליח, אז בזה אנחנו אומרים שהשליח מעל. כך אומרת הגמרא מסרת חגיגה דף י', תרצת הגמרא, לא. אין החינם מאמר המשך מתניתים כשנזכרו שניהם, הכוונה היא כזאת. שלח ביד פיקח ונזכר, הכוונה לא נזכר בעל הבית בלבד, אלא גם נזכר השליח.
ולכן רק החנווני מעל. אבל אם נזכר השליח, אם לא נזכר השליח, לכן גם השליח מעל. עכשיו ככה, בן אדם נתן לו פרוטה, נתן לשליח שלו פרוטה. אמר לו, הווה לי בחציה נרות ובחציה פטילות. עכשיו ככה, אם נתתי, אם הלכתי ולקחתי חצי פרוטה של הקדש וקניתי וזה מסטיק, לא מעלתי. למה? כי זה חצי פרוטה. מעילה זה דווקא ענש ופרוטה. עכשיו נתתי לו פרוטה ואמר, תביא לי בחציה נרות וחציה פטילות. נרות זה הכלי חרס האלה, ששמים בזה את השמן, מה שמוכרים שם בעיר העתיקה, ופטילות זה הפטילה שיוצאת מלמעלה. אז אמרתי, תביא לי בחצי הנרות וחצי הפטילות. והלך והביא לו בכולה פטילות, או בכולה נרות. הלך, קנה לו בהכל פטילות, או בהכל פטילות, בהכל נרות. אומרת הגמרא, או שאמר לו, הביא לי בכולם נרות, או בכולה פטילות, או שהוא אמר, תביא בהכל נרות או פטילות, והלך והביא בחצי הנרות וחצי הפטילות, שתיהם לא מעלו. למה? כי בעצם הוא לא עשה שליחות שלי בדבר כזה, וגם, זאת אומרת ככה, אז בעצם הוא עשה את השליחות שלי במה? בחצי פרוטה. ובחצי הפרוטה הזו, הוא עשה מה שהוא רצה. אז במקרה כזה, לא אני מעלתי בשווה פרוטה, ולא השליח מעל בשווה פרוטה. אבל אם אמר לו, הביא לי בחצי הנרות במקום פלוני, ובחצי הפטילות במקום פלוני, והלך והביא לו נרות במקום פטילות, ופטילה במקום נרות, השליח מעל. אמר לו, אבל מה הדין? אם אני אמרתי לו, תקשיב, אני רוצה שתביא לי את הנרות ממעיין 2000, ואת הפטילות מיש. והלך הביא בדיוק יפה, את הנרות מיש ואת הפטילות ממעיין 2000, וזה השליח מעל. למה? כי השליח לא עושה שליחותו, אני אמרתי לו לא להביא את זה במקום מסוים. נתן לו שתי פרוטות ואמר לו, לך ואביא לי אתרוג, והלך הביא לו באחד אתרוג ובאחד רימון. שניהם מעלו. נתתי לו שתי פרוטות. אמרתי לו, תביא לי משתי הפרוטות האלה, אתרוג. הלך קנה לי בפרוטה אחת אתרוג, לכאורה משמע שהאתרוג הזה שווה רק פרוטה אחת, לקבע מגמרה, הגמרה תגיד לו, הוא קנה את זה במבצע, אבל לכאורה הוא קנה את בתרוג וגם קנה רימון. אומרת הגמרה, שתיהם מעלו, למה? אתרוג, אמרתי לו, קנות לי פטרוג, הוא קנה לי את האתרוג. אמנם רק בפרוטה, ולא בשתי פרוטות, אבל קנה לי את האתרוג, עשה את השליחות שלו. ואת הרימון, זה לא השליחות שלי, זה הוא עשה את זה, הוא עשה את זה, אז זה על חשבונו, ולכן הוא מעל. רבי יהודה אומר, בעל הבית לא מעל, שהוא אומר לו, אתרוג גדול הייתי מבקש, והבאתי לי קטן ורע. הוא אומר רבי יהודה, מה פתאום? הבעל הבית אף פעם לא מעל. למה? כי בעל הבית אמרתי לך, לך תביא לי אתרוג בשתי פרוטות. אתה הבאת לי בפרוטה אחת, והבאת לי שפושט, לא הבאת לי משהו. נתן לו דינר זהב ואמר לו, לך והבא לי חלוק. בן אדם נתן לו דינר זהב. כמה זה דינר זהב? זה, מכורה משמע מהמשנה פה, זה 6 דינרי כסף. אבל לא, זה 6 סלעים של כסף. זה, דהיינו, אם זה 6 סלעים, 6 כפול, זה 24... האמת לא, זה 25 דינרי כסף. 25 דינרי כסף. אז זה לא בדיוק 6, זה 6 ודינר, אבל הגמרא לא דייקה. זאת אומרת, המשנה לא נכנסה לקטנות. נתן לו דינר זהב ואמר לו, לך והביא לי חלוק, והלך והביא לו בשלושה חלוק ובשלושה תלות, תלי שתיהם מעלו. וזהו, אמר לו, תשמע, תעשה לי טובה. קח דינר זהב ותביא לי חלוק ב-25 דינרי כסף. הלך והביא לו בשלוש סלעים, זה שלוש ומשהו, חלוק, ובשלוש סלעים תלית. בעצם בחצי דינר חלוק ובחצי תלית. שניהם מעלו. למה? על החלוק בעל הבית מעל, ועל התלית השליח מעל. רבי יהודה אומר, בעל הבית לא מעל, שהוא אומר לו, חלוק גדול הייתי מבקש, והבאת לי קטן ורע. אומר רבי יהודה, מה פתאום? אני אמרתי לך, תביא לי חלוק. מה הכוונה תביא לי חלוק? תביא לי חלוק בשתי סלעים, ב-25 דינרים. מה אתה, ב-6 סלעים. ומה אתה עשית לי? הבאתי בשלוש סלעים. מה, אני רציתי פירמה טובה, לא רציתי פירמה לא טובה. שאלת גם אשמת מנאמן, דאמר לו שלוחו זיזבן לי קורא דערה, ואז וזבן לליטך, כאן היא לוקח. אומרת הגמרא, לומדים מכי דבר כזה, מהמשנה הזאת, שכשבן אדם אמר, הרי מה אמרתי לך במשנה? אמרתי לך, תביא לי חלוק ב-25, ב-6 סלעים, 25 דינר, בדינר זהב, שזה 6 סלעים, והבאתי לחלוק בחצי דינר, אז זאת אומרת, אתה רוצה להגיד שהשליחות נעשית. אומר, משמע מכאן, שבן אדם אמר לשליח שלו, לך תמכור לי קור של קרקע, והלך ומכר לו חצי קור, דיין לתך, אז כאן אני לוקח. אני לא יכול להגיד, סליחה, אני אמרתי לך, לך תמכור לי את כל הדונם הזה.
הלכת, מכרת לי חצי דונם, מכרת חצי דונם. אז אני לא רוצה. וזה בכל אופן משמע שגם אם מכרת לי רק חצי, אז הנעשה את הקניין והלוקח קנה את זה. למה? כמו שאמרתי לך, לך תקנה חלוק בשלוש, בשש, והלכת, קנית לי בשלוש, אנחנו שהשליחות נעשית פה. אומרת הגמרא, אמרי, אמרת הגמרא, לא, איך ידעמי, באיזה מקרה מדובר כאן? באמת אני אגיד לך שאם בן אדם אמר לשליח שלו, לך תקנה לי, לך תמכור לי את הקרקע, את הקור של הקרקע ומכרת לי רק לתך, אז המחירה לא מחירה, כי רציתי דווקא תמכור לי את כל הקור. ואותו דבר, גם אם אמרתי לך, לך תמכור, תקנה לי חלוק ששווה 25 ודיינו 6 סלעים, ואתה קנית לי בשלוש, לא עשית שליחותי, ואתה מעלת את הכל. אומרת הגמרא, כאן מדובר כאן דאייתא לשווה 6 בשלוש. לא, כאן במשנה מדובר, באמת, הוא קנה באמת בשלוש סלעים, את הכוונה בחצי דינר זהב, הוא קנה חלוק, אבל הוא קנה חלוק ששווה דינר. רק מה? היה מבצע. אומרת הגמרא, מה אתה מדבר במבצעים פה? הם הספר, בוא נראה את הספר של הברייתא. רבי יהודה אומר, בעל הבית לא מעל, שהוא יכול לומר לו, חלוק גדול הייתי מבקש, והבאת לי חלוק קטן ורע. אומרת הגמרא, בעצם מהסיפה, מה היא רע? בדמים. אומרת הגמרא, מה רבי יהודה אומר? רבי יהודה אומר ככה, אני אמרתי לך לקנות לי בשש, מה אתה קנית לי בשלוש? קנית לי פירמה, קנית לי הרבה פחות. משמע מכאן שהוא באמת לא קנה לו שווי שש בשלוש, אלא הוא קנה לו שווי שלוש בשלוש, כי אליבא דרבי עקיבא אומר, חלוק קטן ורע. אומרת הגמרא, לא, גם מרבי עקיבא אתה רואה את זה. אומרת, דאמר לי, יהיה ודינר כולה, הייתי תלשווה שתי דינרים. לא, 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 באמת אני אגיד לך, ככה זה הולך המשנה. תנא קמא אומר, שבאמת, כמו שאמרנו בסוף, שאתה אמרת, נתתי לך דינר, אמרתי לך, לך תקנה לי חלוק בדינר. הלכת, קנית חלוק ששווה דינר בחצי דינר. אמר רבי יהודה מתלונן, רבי יהודה אומר, תשמע, יא חביבי, אתה קולט, מה עשית? אתה רואה שאני רציתי חלוק משובח. אז למה לא הלכת, שילמת את כל הדינר, היית מקבל חלוק ששווה שתי דינרים, הייתי מרוויח הרבה יותר. אומרת הגמרא, מה הראיה בדבר הזה? אחנה מסתברא. דקטני, אנחנו אמרנו, מכיוון שנאמר, וכאן הוא מוחק את המילה דקטני סיפה. כתוב, מודה רבי יהודה בקטנית ששניהם מעלו. שהקטנית בפרוטה וקטנית בדינר. הכוונה היא כזאת. אומר רבי יהודה, כשאני אמרתי לך, לך תקנה חלוק בשש, וקנית לי בשלוש, אז בזה לא עשית את השלוחות שלי. אבל כשאני אמרתי לך, לך תקנה לי קטניות ב-100 שקל, וקנית לי ב-50 שקל, במקרה כזה כן עשית את השליחות שלי. למה? שאותו מחיר של קטניות ב-50 שקל, זה אותו מחיר של ב-100 שקל. הכוונה היא, זאת אומרת, אם קטניות עולים קילו 10 שקל, אז 10 קילו עולה 100 שקל. אין, אתה קונה יותר. אומרת, מה, איך ידעמי, איך מדובר כאן? איך ידעמי, אי בהטרד הסביני בשומה, גבי קטנית נמי די אבסלע מוזלי לטפי, אם תרצה להגיד לי במקום שהיום מוכרים קטניות בשומה, הכוונה בהערכה ולא במשקל מדויק, אז ברור שאם היית קונה את הקטניות, היית קונה את זה בדינר, אז ודאי שהיום נותנים לך את זה עוד הרבה יותר זול, כי זה בהשערה. אומרת הגמרא, אמר הפאפה בדוכת דמזבדה בקנה קנה. אומרת הגמרא, קנה קנה בפרוטה, דעת הפסיק מלטאיו. הכוונה זה מדובר כאן ש... מוכרים את זה כל קנה בפרוטה, כל מידה בפרוטה. הכוונה היא, אתה קונה 100 גרם, עולה פרוטה. 200 גרם, עולה 2 פרוטות. 300 גרם, עולה 4 פרוטות. בזה, בדברים שמגיעים משקל מדויק, במקרה כזה, אז אתה קונה בפרוטה או ב-100 פרוטות, זה אותו מחיר. כל פרוטה, זה עולה, זה, כל 100 גרם זה פרוטה. אם כן, אז המשנה שלנו הולכת ככה. עלי בדרבנן, המשנה שלנו, באמת אנחנו אומרים שאם אני מכרתי את זה, אמרתי לך, לך תקנה לי ב-25 וקנית לי בחצי מזה, אבל קנית את האיכות של 25, רבנן אמרו, עשית את השליחות שלי. בא רבי יהודה אומר, לא עשית את השליחות שלי. ברגע שאתה רואה שהיה מבצעים, אז אתה היית צריך לשלם את כל הדינר כדי לקבל חלוק פי שתיים, יותר טוב. אבל לגבי קטניות, אם אמרתי לך, תקנה, בדינר קטניות, וקנית לי בפרוטה, זה אותו מחיר בעצם. בפרוטה ובדינר, זה באופן יחסי, זה לא יורד המחיר כמה שיותר אתה משלם, ולכן אז קנית לי רק חלק מהדינר, לך תקנה עוד אחרי זה. אומרת המשנה, מפקיד מעות אצל שולחני. עכשיו, אני באתי ונתתי מעות. לא זכרתי שהמעות הזה של הקדש, כמובן מדובר כאן שאני גזבר, אבל
באתי ונתתי את זה לשולחני. מה זה שולחני? $1,000, צ'יינג. אז עכשיו, המפקיד, מה עוד אצל שולחני? אם צרורים, לא ישתמש בהם. אם הם צרורים, והגמרא אומרת, זה לא הגמרא אצלנו, הגמרא במציא אומרת, שמדובר שם שהם צורים, הכוונה שהם קשורים בקשר מיוחד. דהיינו קשר על גבי קשר וחותם, זה צורים וחתומים שאסור לשולחני לגוע בזה. למה? כי כל מי שנותן כסף שולחני בדרך כלל, אז הוא שולחני. שולחני זה חלפן דולרים, חלפן כספים. כל מי שנותן כסף שולחני, הוא מתכוון ששולחני ישתמש בזה. אין ספק. ולכן, במקרה כזה, אם נתתי לשולחני את הכסף הזה, אבל אם הוא צרור, אז אני אמרתי לך, זה קשור וחתום, אל תיגע בזה. אומרת הגמרא, אם צרורים, הוא לא ישתמש בהם. אסור לא ישתמש, לפיכך הם מוצאים, מעל. אז אם השולחני היה צריך כסף, פתח את הצרור, והלך ישתמש בכסף, אז הוא מעל. אם מותרים, ישתמש בהם. אם מותרים, בדרך כלל כשאני מפקיד את השולחני כסף, וזה מותר, זה פתוח, אפשרי, אז מותר לו להשתמש לפי ההלכה. לפיכך אם מוציא, לא מעל. לכן אם השולחני הוציא את זה, אז הוא לא מעל. עכשיו, מה הדין אם הוא הניח את זה אצל בעל הבית? אם הניח כסף אצל בעל הבית. במקרה כזה, בעל הבית לא משתמש בכסף כל הזמן. ולכן, כשאני נותן לשולחני, והכסף פתוח, זה הדעת שהשולחני ישתמש בזה. אבל אם אני נותן לבעל הבית וזה כסף פתוח, זה גם הדעת שהבעל הבית לא ישתמש בזה. כי אני מפקיד אצלך כסף, אל תיגע בכסף. לא מלווה לך, מפקיד אצלך. מלווה מותר לך להשתמש. אומרת הגמרא, אם הניח אצל בעל הבית, בין כך ובין כך לא ישתמש בהם. לבעל הבית אסור אף פעם להשתמש. למה? כי בעל הבית לא צריך, אין לו הוצאה של ממון. לפיכך, אם הוציא מעל, לכן אם הבעל הבית הוציא, אז הבעל הבית מעל. עכשיו, מה הדין בחנווני? חנווני זה משהו בעיניים. הוא לא שולחני כי הוא לא מתעסק הרבה בכסף. מצד שני, הוא גם לא בעל הבית כי לפעמים הוא צריך כסף. החנווני זה לא כמו היום שהיו קונים הכל בכסף. חנווני הוא נותן לך משהו, אתה נותן לו משהו בתמורה. אבל גם כספים מסתובבים שם לפעמים. אצל החנווני כבעל הבית דבר אמר. חנווני זה כמו בעל הבית שאסור לו להשתמש בין צורים בין מותרים. תמיד אסור. רבי יהודה אומר כשולחני, שאם זה מותר, מותר לו להשתמש. זה היה לי בדי רבי יהודה. עכשיו, מה הדין אם נפלה פירוטה של הקדש בתוך כיסו? אם יש לי כיס של מעות, ונפל פרוטה של הקדש בתוך הכיס של המעות שלי, יש כאן תערובת של... או שאמרתי ככה, פרוטה בכיס זה הקדש. אני אמרתי ככה. בתוך הכיס הזה יש לי 100 פרוטות, פרוטה אחת תהיה הקדש. איזה פרוטה הקדש? כיוון שהוציא את הראשונה מעל דבר רבי עקיבא. אני בדי רבי עקיבא, אם הוצאתי את הראשונה, כבר מעלתי. למה? רבי עקיבא לשיטתו שאומר ככה, רגע, מה היה לנו פה? הוצאתי את הראשונה. לא מעלתי ודאי, מעלתי ספק. נכון? יש לנו מחלוקת בין רבי עקיבא לבין רבנן, מה הדין אם בן אדם הסתפק אם הוא מעל או לא מעל? עכשיו, אם הוא מעל בוודאי, הוא לא מביא חטאת, הוא מביא אשם מעילות. אז עכשיו, אנחנו יודעים, כל דבר שבן אדם חטא וחייב על זה חטאת, אם עשה עבירת של ספק, דהיינו, אם אכלתי חלב, אני חייב חטאת. אם אכלתי ספק חלב, ויש שתי חתיכות, אחד של חלב, אחד של בשר, ואכלתי אחד מהם, אני מביא שם תלוי. אבל חכמים אומרים, מה הדין אם בן אדם עשה ספק עבירה שחייב על זה אשם ודאי? חכמים אומרים, לא מביא שם תלוי. ואני בדי רבי יהודה, כן מביא שם תלוי. רבי עקיבא לשיטתו, מה הוא אומר? הוא אומר, ברגע שהוצאתי את הפרוטה הראשונה, יכול להיות זה הפרוטה של הקדש, אז צריך להביא אשם תלוי. אומרת הגמרא, חמים אומרים, עד שיוציא את כל הכיס, אני בדי רבנן, הוא לא יכול להביא קורבן מעילה, אשם מעילות, ולא אשם תלוי. עד שהוא לא מוציא את כל הכיס, ועד שהוציא את כל הכיס, ודאי שהוא ישתמש בפרוטה של הקדש, במקרה כזה, הם צריכים, אז הוא צריך להביא אשם ודאי, אשם מעילות. הגמרא אומרת, הוא מודה רבי כלב החכמים, ואומר, פרוטה מן הכיס זה הקדש, שהוא מוציא והולך עד שציא את כל הכיס. ברגע שרבי עקיבא אומר, פרוטה מן הכיס זה הקדש, במקרה כזה, רק בסוף, רק בפרוטה האחרונה, הוא מתחייב באשם תלוי, ולכאורה למה, מה הלשון הזה, נראה בגמרא בעזרת השם. אומרת הגמרא, כי אתה רב דימי, אמר רמי לרב שלוקש לרבי יוחנון, שהגיע רב דימי, אז הוא סיפר שריש לקיש שאל את רבי יוחנן, מה ישנה רישה? ומה ישנה סיפה? למה ברישה רבי עקיבא חולק? דהיינו שהוא אומר שאם נפל פרוטה לתוך כיס, או שהוא אמר פרוטה מן הכיס הזה, זאת אומרת, או שהוא אמר פרוטה בכיס זה הקדש, אז עלי בדי רבי עקיבא, ברגע שהוציא את הפרוטה הראשונה, הוא כבר מעל. ואילו בסיפה
שאם הוא אמר פרוטה מן הכיס זה הקדש, שהוא מוציא והולך עד שיוצא את כל הכיס, רק עד הפרוטה האחרונה, זה לא, הוא לא מועל, אמר לי, סייפה בא אומר לו, יפתור כיס זה מן ההקדש. הכוונה היא כזאת, בסייפה הוא לא אמר בדיוק את המילים האלה, הוא אמר פרוטה מן הכיס זה הקדש, אלא הוא אומר ככה, לא יפתור כיס זה מן ההקדש, הכוונה, אני לא אגמור את כל הכיס הזה לפני שמשהו מהכיס זה יהיה הקדש. אז בדרך כלל מה אני אומר? שההקדש יהיה בסוף. ואז אם כן, רק בפרוטה האחרונה זה ההקדש. אומרת הגמרא, כי אתה רבין אמר, כיסין השברים רמלה. שרבין בא ואמר שהשאלה שריש לקיש שאל את רבי יוחנן, זה לא מה ישנה רישנה, מה ישנה סייפה של המשנה שלנו, אלא הוא שאל אותו מכיסים לשברים. ונסביר. בתנען, יש לנו משנה במסכת מנחות דף קופחת, המשנה אומרת ככה, האומר אחד משבריי הקדש. היו לו שניים, הגדול שבהם הקדש. אומרת הגמרא ככה, כשאני אומר אחד מהשברים שלי הקדש, אז שמה המשנה אומרת בפירוש, שוודאי הגדול והמשובח הקדש. למה? מסביר הזה רשי, שבן אדם שמקדיש, בעין יפה מקדיש. זה לא רשי, זה המפרש, אבל הוא אומר בקדש. משמע מכאן, שאם שתיהם שווים, אז, זאת אומרת, כשאני אומר מקדיש בעין יפה מקדיש, אז הכי גדול, אז הוא הקדש. אבל כשאם שתיהם שווים, אז הראשון הוא הקדש, כך צריך להיות. אז אם כן, אז בעצם שאל אותו, למה שהבן אדם אמר פרוטה אחת בתוך הכיס הזה? למה בסיפה שרבי עקיבא מודה, שאם הוא אמר בו אומר פרוטה מן הכיס זה הקדש, שהוא מוציא ולכת שיצא את כל הכיס, למה? ככה נקדש. הרי משמע מכאן שאם הם שווים, אז הדבר הראשון שמגיע לידיים שלך, כך צריך להיות הקדש. ואם כן, למה רבי עקיבא מודה בסיפה שפרוטה האחרונה זה הקדש? אמר לה, וזה בעצם אותו תירוץ, סיפה ואמר לו, יפתור כי זה מן ההקדש. בסיפה שהוא אמר, שכמו שאנחנו אמרנו מקודם, שאמר שלא יפתור כי זה מן ההקדש, הכוונה שלא ייגמר הכיס הזה עד שיהיה הקדש. אם כן, אז הכיס יהיה בפרוטה האחרונה. הפאפה אמר שהוא שאל, כיסין הלוגים רמלה, הכוונה שריש לקיש שאל את רבי יוחנן, שאל אותו מכיסים הלוגים. נתנן המשנה אומרת, הלוקח יין במנקותים. אם בן אדם לוקח יין מבנקותים, עכשיו מדובר כאן בזמן שהקותים עדיין לא גזרו על היין שלהם שיהיה הנסך, ולא גזרו על בנותיהן עדיין, לא, על בנותיהן כבר גזרו אני חושב. אז עכשיו ככה, קותים, אז באותה תקופה היו יהודים לכל דבר, ומכיוון שהיו יהודים לכל דבר, מי שלקח יין מבנקותים, אז הוא צריך להפריש תרומות ומעשרות. ואנחנו יודעים שהקוטים הם כמו הרי ארצות, שהם לא מפרישים לא תרומות ולא מעשר. לא, הם יותר גרועים מהמאה ארצות. המאה ארצות מפרישים תרומה ולא מעשר, ולכן זה מה שנקרא דמי. כאן הקוטים לא מפרישים לא תרומה ולא מעשר. למה? הם לעצמם יכול להיות שכן הם מפרישים תרומות ומעשרות. למה? כי הם היו מקפידים. אבל הם לא הקפידו לא להכשיל אחרים, כי הם לא, הם אמרו, מה זה לפני הוא לא תם מכשול? הכוונה, אל תשים רגל לבן אדם עיוור. אבל אם אני אתן לבן אדם משהו שיעשה חן, מה זה משנה לי? אז מה הוא יעשה? אז בן אדם שלוקח יין ממנה קוטים, עכשיו עוד לפני, ומדובר כאן שהוא היה בדרך ובערב שבת בין השמשות, והוא לא יכול לתקן את זה לאלתר, הוא לא יכול לתקן את זה, אז הוא אומר ככה, הוא אומר, שתי לוגים שאני עתיד להפריש, הרי אין תרומה. הוא אומר ככה, הוא אומר, בעצם הוא אומר כאן, הוא הולך על הבסיס שלי, יש ברירה. אתה יודע מה זה יש ברירה ואין ברירה? יש ברירה, הכוונה היא כזאת. אם אני אומר, שתי הלוגים יהיו תרומה, עכשיו אני יכול לשתות את כל הדלי. משאיר שתי לוגים בסוף, כמובן יותר, כמו שנראה שצריך גם מעשר ומעשר ראשון ותומת מעשר והכל. אבל, מעשר ראשון, אבל אם אומר שתי הלוגים, אז אני משתמש. השתי הלוגים שנשארים בסוף, הוברר הדבר למפרע, שזה, על זה הייתה כוונה שלי תרומה. עלי בדמנד אמר, אין ברירה. הוא אומר, שמה, איפה שתי הלוגים? כאן? עד שגמרת, הם התערבבו ביחד בכל הכלי. אי אפשר להגיד דובר הדבר למפרע, שמה שתראה בסוף זה מה שהתכוונתי עליו בהתחלה. אבל בכל אופן, כתוב ככה, הלוקח יין בין הקוטים, אומר שתי לוגים שאני עתיד להפריש, הרי הם תרומה. מה שמוצאי שבת אני אפריש, שתי לוגים זה תרומה. עשרה מעשר ראשון, עשרה לוגים זה מעשר ראשון, זה מעשר ראשון. עכשיו, תשעה מעשר שני, ותשעה זה מעשר שני, ואת המעשר שני מחל ושוטה, את המעשר שני הוא מחלל ושוטה. למה דווקא הוא צריך לחלל את זה? שישאיר את זה לסוף ואחר כך יוציא את זה ואז יחלל את זה. אומר, כמה שאפשר לעשות, עושים. וכאן אתה יכול בשבת גם לחלל, אתה יכול להגיד, זה יהיה מחולל על פרוטה במטבע שמה. ושוטה מיד, זה דבר רב מאיר. זה לפי שיטת רב מאיר. אבל רב יהודה ורב יוסי ורב שמעון אוסרים. אומרת הגמרא, אליבא דה רב יהודה ורב יוסי ורב שמעון הם אוסרים, עד שיפריש ממש. למה? כי הם סובים, אין ברירה.
ואז אם כן, על כל כוס וכוס יש מעורב בזה תרומה וגם מעשר, ואפילו מעשר ראשון. אז עכשיו ככה, מה שרבי יהודה ורבי סיבה רב שימן, זה קשה על רבי עקיבא. שהרי אתה מודה שאתה יכול להוציא את כל הכסף עד שאתה מגיע לאחרון, ואתה לא אומר זה מעורבב. הרי עלי בדי רב מאיר, עלי בדי רב יהודה, רבי יוסי ורב שימן, שלושתם עושרים, אומרים לא, זה מעורב, אתה לא יכול לדעת איפה שייך התרומה והמעשר, וכאן אתה אומר שוודאי זה מגיע בסוף. אמר לה, וזה אותו תראו שאמרנו מקודם, סייפה דמתניתין, ואומר לו, יפתור כיסא מן ההקדש. בעצם הסייפה של המשנה, שהוא אומר שהכיס הזה לא ייפטר בלי הקדש. הדרן הלך, והכוונה היא, אני מתכוון שזה יפותר לקראת הסוף. הדרן הלך, השליח שעשה שליחותו וסדיק על המסכת מעילה. הדרן הלך, השליח שעשה שליחותו וסדיק על המסכת מעילה. הדרן הלך, השליח שעשה שליחותו וסדיק על המסכת מעילה. אני מעד את ההלכה עכשיו. דיני הברכה, המברך צריך להשמיע לאוזניו את תיבות הברכה, והיינו שלא יברך בלחש גמור באופן שלא שומע באוזניו את הברכה שמוציא בפיו, אלא צריך להשמיע לאוזניו את הברכה. בדיעבד נברך בלחש גמור ולא שומע באוזניו את תיבת הברכה, כל שרוצה את הברכה בפיו יצא ידי חובתו. זאת אומרת, בדיעבד, בסימן רשבב כתוב שאם בן אדם באמת לא הוציא את הברכה בפה שלו, הוציא את הברכה בפה שלו ולא ישמיע לאוזניו, יצא ידי חובה. אולם אם רק יראה הברכה בליבוח, לא הוציא את תיבת הברכה מפיו, לא יצא ידי חובתו, שהערעור אינו כדיבור. זאת אומרת, צריך לפחות להוציא את זה בשפתיים שלו. אומר הכף החיים, שהביא לחלק בברכת המזון שמן התורה, שהוא בערך בירור להצעה, אולם שאם ברכות שם מדי רבנה, אני בערך בירור בדיעבד יצא. מי שהיה חולה או שיש לו אונס כלשהו, ואינו יכול לומר את הברכה על ידי שמוציא את תיבת הברכה בפיו, והוא נצטרך לאכול ולשתות, יערער את הברכה בליבו שאף הוא שהוא אנוס מכל מקום, אין לו לאכול בלא ברכה כלל, אלא כל פעם יראה את הברכה בליבו. זאת אומרת, בן אדם חולה, לפחות שיראה את הברכה בליבו. זה המינימום שיעשה. תגיד תודה רבה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.